שלום חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אני מקווה ששלומכם טוב, שאתם מוכנים להתחיל בעוד מאמר. והמאמר הפעם, הוא ידחוף אותנו וייתן לנו מוטיבציה ללמוד אנגלית. כי זה רעיון עם אדם שיודע הרבה שפות. פוליגלוט. פוליגלוט זה אדם שיודע הרבה שפות. במאמר הזה שאנחנו נתחיל היום, הוא נותן לנו טיפים מה אנחנו יכולים לעשות כדי לדעת הרבה שפות, או כדי לדעת אנגלית לפחות, בצורה טובה. אבל בשביל זה צריך באמת לעשות מה שהוא אומר. אז אנחנו נקבל שתי תועלות מהמאמר הזה. אנחנו גם נלמד אנגלית, כי המאמר עצמו הוא באנגלית, ואנחנו גם נלמד טיפים שיעזרו לנו להתקדם. וזאת בדיוק הגישה שצריך לאמץ בשלב מסוים. כשאדם מגיע לרמה שהוא כבר מסוגל למצוא חומרים שמעניינים אותו, הוא צריך לבחור חומרים שמאוד מעניינים אותו בשביל החיים שלו, להשתמש בחומרים האלה באנגלית, וככה אנחנו גם לומדים אנגלית וגם מקבלים ידע עבור החיים. ואז אנחנו מקבלים תועלת כפולה. אז בואו ניגש למאמר. אוקיי, אז אתם תמצאו את הקישור למאמר הזה כרגיל מתחת לסרטון, והוא נקרא ככה: How to succeed at learning languages. Interview with a polyglot. Polyglot זה אדם שיודע הרבה שפות. אז איך להצליח בלימוד שפות? רעיון באלף עם אדם שיודע הרבה שפות. Polyglot. למה כתוב פה learning? כלומר, איך להצליח בללמוד. עכשיו, מי שמכיר, ללמוד זה אמור להיות to learn, נכון? אבל אחרי מילות יחס, מילים קטנות כמו at, on, about וכו', הפועל מקבל ing, זו צורה שנקראת gerund. בגלל זה זה succeed at learning. מתחילים במאמר. Last week, I interviewed a guy by the name of Alex Voloza. די ברור. שבוע שעבר, ראיינתי בחור בשם Alex Voloza. יש כאן ביטוי by the name, ששמו, ביטוי חשוב. Incredibly, he has learned to speak 8 languages fluently. Incredibly. Incredible זה מדגים, זה מדהים, כשמוסיפים ly זה באופן, כלומר incredibly זה הופך את זה לבאופן מדהים. הוא למד לדבר 8 שפות באופן שוטף. Fluent זה אומר שוטף, ly באופן, באופן שוטף. He has learned, זה זמן שנקרא present perfect simple, וזה מתייחס למשהו שקרה עד היום ולא חשוב מתי. זה מקרה קלאסי לשימוש ב-present perfect simple. עכשיו, למילה learn יש שתי צורות של v2 ו-v3, או עם ed או עם t כמו פה, או ככה או ככה. כלומר, באותו אופן היינו יכולים להגיד He has learned עם ed בסוף או עם t. He shared a lot of great advice on language learning, explaining the techniques, principles and strategies that enable people to improve quickly. Advice זה עצה. עכשיו, advice באנגלית זה מילה כללית, כמו ייעוץ יותר נכון. אם אנחנו מדברים על עצה ביחיד, זה יהיה a piece of advice, כלומר חתיכה של עצה. ואז היחיד ורבים זה הולך לפי piece, לפי המילה piece. כלומר, שתי עצות זה יהיה two pieces of advice, five pieces of advice. אבל אם אנחנו מדברים על עצות באופן כללי, במובן של ייעוץ, זה advice. בואו נראה. Explaining the techniques, principles. Principles זה עקרונות.
enable זה לאפשר ל, וכל השאר זה די ברור. He shared a lot of great advice. הוא שיתף הרבה עצות טובות, נהדרות, on language learning, לגבי לימוד שפות, explaining the techniques, הסביר טכניקות, principles, עקרונות, and strategies, ואסטרטגיות, that enable people to improve quickly, שמאפשרים לאנשים להשתפר במהירות. I hope you find the interview as fascinating as I did. אני מקווה שאתם תמצאו את הרעיון מרתק כמו שאני מצאתי. בואו נראה איך המשפט הזה בנוי. As, זה מראה השוואה. ניתן לתרגם את זה בתור באותה מידה ש. אז כשאתם רואים במשפט as, באותה מידה ש. לדוגמה, Danny is as smart as Yossi. דני חכם באותה מידה כמו יוסי. זאת נקודה אחת שרציתי להסביר לכם. נקודה השנייה, I did. המילה did מחליפה את המילה find, למצוא. כדי לא לחזור על המילה find, או במקרה זה found, כי זה אמור להיות בעבר, הוא פשוט אמור, פשוט שם את המילה did. did זה כעיקרון do בצורת העבר. במילה do, יכולה להחליף פעלים נוספים שלא רוצים לחזור עליהם פעמיים. לדוגמה, You have to speak as I do. אתה חייב לדבר כמו שאני מדבר. אז כדי לא לחזור פעמיים על המילה לדבר, אני אומר, You have to speak as I do. אתה חייב לדבר כמו שאני מדבר. או You had to speak as I did. אתה היית חייב לדבר כמו שאני דיברתי. אז אני החלפתי את המילה דיברתי במילה did. ופה זה מחליף את המילה מצא או מצאתי או מצאתם. אז מה הוא אומר? I hope you find the interview as fascinating as I did. אני מקווה שאתם תמצאו את הרעיון הזה באותה מידה מרתק כמו שאני מצאתי. Here it is in full. שימו לב, מילה here, אתם בטח מכירים שזה כאן. אבל המילה הזאת יכולה גם לתפקד בתור הנה. אז here it is, זה אומר הנה זה. ו-in full, זה אומר במלואו, באופן מלא. Here it is in full. הנה זה, באופן מלא. Hi Alex. Could you start by telling us what languages you speak and to what level? זה די ברור. Could you מביע בקשה מנומסת. אם אתם פונים לחבר, אתם יכולים להגיד can you. Can you open the window? אבל אם אתם פונים למישהו שאתם לא מכירים, שאתם רוצים להיות קצת יותר מנומסים, זה could you. Could you bring me some water? By telling us. By, זאת מילת יחס, והפועל שבא אחרי זה מקבל ING, צורת gerund. What מתפקד בתור איזה. בהקשר הזה, לא בתור מה, אלא בתור איזה. לפעמים זה מתפקד ככה. To what level זה אומר לאיזה רמה. Hey Alex. Could you start by telling us what languages you speak and to what level? Hi Alex, אתה יכול בבקשה, אני מוסיף פה בבקשה כי זה מנומס, להתחיל על ידי כך שאתה תספר לנו איזה שפות אתה מדבר ועד איזה רמה. ואז הוא עונה ככה. Russian is my native language, but I also have a near native level in German, English, and Ukrainian. Native language, שפת אם, ביטוי יפה. Near native level, זה אומר רמה שהיא קרובה לשפת אם, כי native
זה אומר בעצם משהו שאדם נולד איתו. אז זה near native level, רמה שהיא קרובה לשפת אם. אז הוא אומר פה רוסית, זאת שפת אם שלי, אבל יש לי גם רמה קרובה לשפת אם בגרמנית, אנגלית ואוקראינית. I am conversationally fluent in French, Spanish, Italian and Polish. Conversationally, עכשיו אתם יודעים, conversation זה שיחה. Conversationally, כאילו באופן שיחתי. בעברית לא אומרים ככה, אבל זה ברמה שהוא יכול לנהל שיחה. אז כשהוא אומר, I am conversationally fluent, אני שולט באופן שוטף, לצורך שיחה. בצרפתית, ספרדית, איטלקית ופולנית. I have a more basic level in Portuguese, Hebrew, Romanian, Dutch, and most Slavic languages. אוקיי, זה די ברור, רק אני רוצה לומר לכם שדאץ' זאת שפה שמדברים בהולנד, שפה הולנדית. אז הוא אומר, יש לי רמה יותר בסיסית בפורטוגזית, עברית, רומנית, הולנדית, ורוב, most, רוב, רוב השפות הסלאביות. שאלה הבאה. What has allowed you to learn so many languages? Allow זה לאפשר. אז מה אפשר לך ללמוד כל כך הרבה שפות? שימו לב שפה משתמשים הרבה ב-present perfect simple, כי מדברים לא על זמן ספציפי, אלא מה קרה עד היום. כולל שאלה הזאת. אז מה אפשר לך ללמוד כל כך הרבה שפות? Do you have some sort of special talent? Some sort of, סוג כלשהו. Sort, זאת מילה נרדפת ל-kind, כלומר, some kind of, היו יכולים גם לשאול. אז האם יש לך סוג כלשהו של כישרון מיוחד? ואז הוא אומר, I think success in languages is much more nurture than nature. עכשיו באנגלית, הם אוהבים לשחק עם שתי המילים האלה שמצלצלות דומה. מילה אחת זה nurture, זה אומר טיפוח או לטפח, nurture, ו-nature זה טבע. אז יש הרבה משחקי מילים סביב זה, אבל הוא אומר ככה, אני חושב שההצלחה, success, בשפות, in languages, is much more nurture than nature. זה הרבה יותר טיפוח מאשר טבע. כלומר, מה הכוונה? שזה לא עניין של כישרון מולד, יותר מאשר עניין של טיפוח. הטיפוח משחק פה תפקיד יותר חשוב. זה הרעיון במשפט הזה. Success זה הצלחה. Succeed, עם ED בסוף, להצליח. Successful, זה אומר מוצלח. אז אל תבלבלו בין שלושת המילים האלה. ואז הוא ממשיך. When I was at school, I was not good at English. כשהייתי בבית ספר, אני לא הייתי טוב באנגלית. עכשיו, good at, טוב ב. זה ביטוי יפה. When I was 12, I started working with a university professor who showed me how exciting language learning can be. גם כן, בוא נראה מה יש לנו פה. גם תקשיבו, אחרי מילה start, הפועל בדרך כלל מקבל ing. בגלל זה הוא אומר, I started working. למרות שהוא גם היה יכול להגיד, I started to work with. אבל זה מצלצל יותר טוב בעיניי. How, אמרנו זה עד כמה, או באיזה מידה. בעצם לא אמרנו את זה עדיין, אבל how, תקשיבו, בשאלות זה איך. אם זה לא בשאלות, זה עד כמה או באיזה מידה. כלומר, how exciting זה עד כמה מרגש. אז מה הוא אומר פה? When I was 12,
כשהייתי בבן 12, I started working with a university professor. התחלתי לעבוד עם פרופסור באוניברסיטה. Who showed me, שהראה לי, how exciting language learning can be. עד כמה מרגש לימוד שפות יכול להיות. שימו לב, כשאנחנו מדברים על בני אדם ורוצים לומר ש, כמו בן אדם ש, אנחנו משתמשים ב-who. כמו כאן למשל, פרופסור האוניברסיטה שהראה לי. אם זה לא בן אדם, בתור ש אנחנו משתמשים ב-which. כמו לדוגמה, here's the book which I bought. הנה הספר שאני קניתי. ויש לנו גם מילה that שיכולה לשמש להכל, גם לבני אדם וגם לא לבני אדם. אנחנו ממשיכים. From then on, I spent thousands of hours learning languages at universities, at language courses, and by myself. Spent זו צורת העבר של spend, לבלות. עכשיו הרבה אנשים מבלבלים בין שני פעלים. Spend זה לבלות זמן, ו-waste זה לבזבז זמן. אז במקרה זה אני ביליתי אלפי שעות, לא אומר אני בזבזתי אלפי שעות, אבל אם אתם רוצים להגיד בנימה שלילית, אז אתם אומרים I wasted, אני בזבזתי, אבל פה הוא אומר אני ביליתי, I spent. From then on, זה אומר מאותו יום והלאה, זה ביטוי יפה, from then on. Okay, language courses and by myself. By myself זה אומר בעצמי. By myself. אז מה הוא אומר? From then on, מאותו יום והלאה, I spent thousands of hours, ביליתי אלפי שעות, learning languages, בלימוד שפות. At universities, באוניברסיטאות, at language courses, בקורסים לשפות, and by myself, ובעצמי. עכשיו, למה המילה learning כאן בצורת gerund? כי השתמשו כאן במשפט במילה spent. Spent זאת אחת המילים שאחריהן בא פול בצורת gerund. יש רשימה שלמה. תפתחו ספרי דקדוק שלכם על gerund, תבינו את זה טוב. אז בביטויים כמו spent time, spend many hours, כל מה שמכיל בתוכו מילה spend, או בצורת העבר עם T בסוף, הפועל הבא מקבל gerund. לדוגמה, I like to spend time talking with this guy. אני אוהב לבלות זמן ולדבר עם הבחור הזה. ממשיכים הלאה. I learned to see the fun part in language learning. So, I have been more motivated than others to spend all those hours. I learned to see. אתם זוכרים, הסברתי לכם שלearn, גם בצורת העבר וגם ב-V3, בצורה שלישית, יכול לקבל או ED או T בסוף. אז בתחילת המאמר הם השתמשו ב-learned, ופה זה learned. גם זה מקובל וגם זה מקובל. I learned to see the fun part in language learning. אני למדתי לראות את החלק הכיפי in language learning, בלימוד שפות. So I have been more motivated. אז הייתי יותר בעל מוטיבציה, motivated, than others, מאשר אחרים. To spend all those hours. לבלות את כל השעות האלה, developing my skills, בלפתח את המיומנויות שלי. Skills זה מיומנויות או יכולות. אז כאן במשפט הוא משתמש שוב במילה spend, ואז הפועל הבא שבא אחרי זה, גם אם זה לא צמוד, מקבל ה-ing, developing. אוקיי, אז עוד פעם. I learned to see the fun part in language learning, so I have been more motivated than others to spend all those hours developing my skills.
my skills. אז אני למדתי לראות את החלק הכיפי שבלימוד שפות, אז אני הייתי יותר בעל מוטיבציה מאחרים לבלות את כל השעות האלה ולפתח את הכישורים או את היכולות שלי. I have been זה פשוט אומר אני הייתי, בצורה של present perfect, כי הוא לא מדבר על זמן ספציפי אלא עד היום. אבל אתם יכולים לראות נניח במשפט הזה, שלפעמים השני הזמנים האלה, past simple ו-present perfect simple, מחליפים אחד את השני. נניח הוא אומר פה I learned to see. הוא לא מתייחס פה לזמן ספציפי, אבל הוא עדיין משתמש ב-past simple, שבדרך כלל מתייחס לזמן ספציפי. לכן, אין איזה שם חוקי ברזל. אדם שיודע past simple טוב, יוכל להסתדר ברוב המצבים. אלא אם כן, הוא רוצה להעלות את הרמה שלו, ואז הוא גם לומד את הפרפקטים. לדוגמה, אני כשאני עובד עם תלמידים שלי, אנחנו תמיד מתחילים בלימודי דקדוק מפאסט סימפל. ואנחנו בדרך כלל לא רצים קדימה עד שאדם ממש מפנים את זה. כי זה זמן מאוד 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 חשוב. אנחנו ממשיכים. As a language coach, I see students of different nationalities, ages and backgrounds. who have more talent than I do. As, בהקשר הזה זה בתור. אני אזכיר לכם את השימושים העיקריים של המילה as. תכתבו ותתלו מעל המיטה שלכם, או מתחת או מעל השולחן עבודה, זה חשוב. אחרת תלכו לאיבוד, כי יש לזה הרבה פירושים, וזאת מילה מאוד שימושית. As זה יכול להיות בתור, זה יכול להיות כמו או כמו ש, כמו תעשה כמו שאני אומר, do as I say. זה יכול להיות בזמן ש, וזה יכול להיות מכיוון ש. תרשמו לכם. As, בהקשר הזה, זה בתור. As a language coach, בתור מאמן שפות. Nationality, זה אומר לאום. כלומר, פה זה לאומים ברבים. Age זה גיל, גילאים ages. Background זה רקע. Background זה רקעים. Background זה יכול להיות גם רקע בתמונה, וגם רקע אישי של בן אדם. אותה מילה, כמו בעברית. Do, כאן בסוף, זאת מילה שמחליפה את המילה have. הוא לא רוצה לחזור פעמיים על המילה have, לכן then I do. אבל תכלס, זה then I have. עוד מעט תבינו איך זה מתקשר לפה. Then, זה אומר מאשר. משתמשים בזה בהשוואות. כמו דני יותר גבוה מאשר יוסי. Then. ואל תבלבלו את זה עם המילה then, T-H-E-N, שזה אומר אז או לאחר מכן. אז בואו נראה מה הוא אומר. As a language coach, בתור מאמן שפות, I see students of different nationalities. אני רואה תלמידים מלאומים שונים, nationalities, ages, גילאים שונים, and backgrounds, ורקעים שונים. שימו לב שהמילה different פה מתארת את שלושת המילים הבאות. Who have more talent than I do, שיש להם יותר כישרון מאשר שיש לי. אז אתם רואים עכשיו את המילה do פה מחליפה את המילה have, נכון? כי זה אמור להיות then I have. וגם תשימו לב, אולי לא ביטאתי את זה ממש נכון קודם, זה do. הצליל האחרון פה זה o, זה לא do, do. צלילים קצת שונים. ממשיכים הלאה. Whatever the case may be, for all of us, It boils down to consistent practice multiplied by time. משפט יפה. Whatever the case may be, זה אומר לא משנה מה. סוג של ביטוי, לא משנה מה. For all of us, עבור כולנו, it boils down to, זה אומר זה מסתכם ב. זה ביטוי גם כן יפה. It boils down to, זה מסתכם ב. Consistent practice. Consistent זה אומר
קבוע, משהו מתמיד יותר נכון. אז consistent practice זה אומר תרגול מתמיד, כי practice זה תרגול או לתרגל. multiplied by time, multiplied by זה אומר כפול או שמוכפל על ידי. אז בואו נראה מה אומרים. whatever the case may be, לא משנה מה, או בכל מצב, for all of us, עבור כולנו, it boils down to consistent practice, זה מסתכם בתרגול מתמיד, multiplied by time, שמוכפל בזמן. ואז המראיין שואל אותו, for people who have just started with a new language and want to improve quickly, what do you recommend? Just, זאת מילה שמלווה את הזמן present perfect simple, כמו שיש לכם פה, have just started. וזה מצביע על כך שמשהו קרה ממש לאחרונה. זה אחד הפירושים של המילה just. תזכרו לכם, just זה יכול להיות רק, זה יכול להיות בדיוק, זה יכול להיות ממש, וזה יכול להיות ממש לאחרונה. אוקיי? רק, בדיוק, ממש, ממש לאחרונה. בהקשר עם present perfect simple, ניתן לתרגם את זה בתור ממש לאחרונה. For people who have just started with a new language. לאנשים שעבור האנשים שממש לאחרונה התחילו עם שפה חדשה. And want to improve quickly. And want to improve quickly. ורוצים להשתפר במהירות. What do you recommend? מה אתה ממליץ? שימו לב שimprove זה אומר גם לשפר וגם להשתפר. אז want to improve quickly, רוצים להשתפר במהירות. אז הוא אומר ככה. It is very important to spend time with the language every day. זה מאוד חשוב לבלות זמן עם השפה כל יום. 3 hours on a Sunday and then no work during the week will not do the trick. Do the trick זה אומר להצליח. Will not do the trick זה אומר לא יצליח. עכשיו תשימו לב, בדרך כלל לפני ימי השבוע לא שמים אה. אז או שזאת שגיאה, או שהוא פשוט רוצה להצביע על כך שזה אחד מתוך רבים. אבל אני אף פעם לא נתקלתי ששמים לפני ימי השבוע. לכן אנחנו פשוט נדלג על זה. 3 hours on Sunday, 3 שעות ביום ראשון, and then no work during the week, ואז לא עובדים, אין עבודה, במשך השבוע, will not do the trick. לא יעבוד. כן? עבודה פה הכוונה לימוד שפות. You need to spoon feed your brain with the language on a daily basis by engaging in different activities, including listening, reading, writing and speaking. נראה לי שנסיים פה. זה משפט מאוד חשוב. spoon feed זה אומר להאכיל עם כפית. spoon feed, נכון? spoon זה כפית, כף, סליחה, ו-feed להאכיל. you need to spoon feed your brain, אתה צריך להאכיל את המוח שלך עם כפית. with the language, עם השפה. on a daily basis, על בסיס יומיומי. by engaging in different activities. engage in זה לעסוק ב. by engaging in, על ידי התעסקות ב. different activities, פעילויות שונות. including, כולל. listening, האזנה. reading, קריאה. writing, כתיבה. and speaking, דיבור. אוקיי, מה יש לנו פה מעניין? אחרי by, הפועל בא בג'רנד, נכון? by engaging, על ידי התעסקות, אתם זוכרים את זה, נכון?
On a daily basis זה ביטוי יפה, שאומר ברמה יומיומית. Activities, פעילויות. ו-including זה אומר כולל. אז בואו נראה. אני אקריא לכם את זה שוב. You need to spoon feed your brain with the language on a daily basis by engaging in different activities, including listening, reading, writing and speaking. אתה צריך להאכיל את המוח שלך מכפית עם השפה ברמה יומיומית על ידי מעורבות, engaging או התעסקות בפעילויות שונות, כולל האזנה, ראייה, כתיבה ודיבור. אוקיי, חברים, אז שמעתם? זה לא רק אני שמדבר איתכם כל הזמן על קריאה, האזנה, כמה זה חשוב. כי תקשיבו, בסופו של דבר, אם אדם ממש רוצה להתמקצע באנגלית, צריך להגיע למצב שאנחנו כאן בארץ, בסביבה שהיא לא דוברת אנגלית, אנחנו מקבלים המון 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 תכנים באנגלית. כי בוא נגיד, הייתי אומר, מי שממש רוצה לעלות רמה, כי מחצית מהדברים שהוא קורא, שומע במהלך היום שלו באנגלית, או יותר. איך אנחנו עושים את זה? זה עניין של סגנון חיים, לשנות את סגנון חיים. לימוד אנגלית זה לא רק ללכת לקורס וללמוד כמה שעות בשבוע, זה לשנות את כל החיים, אבל זה לשנות לטובה, כי השינוי הזה פותח לכם פתח להרבה מאוד דברים שאפילו לא חלמתם עליהם, אם מנצלים את זה נכון, אם לומדים שפה בצורה נכונה, ואחרי זה מנצלים את הלימוד שפה באמת כדי לקבל תכנים בעלי ערך. אוקיי? אז אם אתם רוצים לדעת אז זה יותר, ואיך אתם במקרה הספציפי שלכם תוכלו לעלות את הרמה שלכם, תפנו אליי, יש לכם את כל הכישורים מתחת לסרטון הזה. תודה רבה, ביי ביי.